מדעי המחשב בישראל היא מהמובילות בעולם, כי בתוכנית הלימודים בארץ משתמשים בתוכנות שעדיין עובדים בהן בשוק. על ידי מגמת הנדסת תוכנה היום מתמחים בתחום של אני גם מלמדת מקצוע אחד שמבחינתי תלמידים מאוד אוהבים אותו, זה תכנות בסביבת אינטרנט, שהם בעצם מתכנתים כאן אתרים. אבי, אם אני אכן חתנה, זה מה שיעזור לי לשחרר את מה שאני יודע. רבתי המגמה, חברת חשבי, מדעי המחשב, אני חושב שזה מגמה מדהימה. מגמה טובה, תמיד מעניינת. היא פותחת את הראש. זה נושא מאוד עכשווי ועדכני. מבחנים, עד כיתה י"ב צריך ללמוד. המורים פה נותנים יחס אישי, באמת רוצים שהתלמיד יצליח והציונים גם מאוד גבוהים. מי שמשקיע ומשתדל, אז מצליח גם בהתאם. זה עבר לנו בצבא, קראתי לזה איזשהו כיוון לאן ללכת. אתה מגיע, אתה יושב עם חברים באווירה שהיא שונה מכיתה רגילה. כולם פה חברים טובים, רוצים לעזור אחד לשני. אוכלים הרבה אורות. כל מה שמישהו מצלצל בטלפון, או שעושה איזה טעות שכוונה לנו או שמביאו כאן, זה טעים? איך היא עזרה לכם בחיים? השמנתי. Ha ha ha!